החוצה. מייקל בראון קצת עוצר. הנה רגלנד מנסה להיכנס וגם מצליח. יופי של סל. ג'ו רגלנד. רגלנד רוצה ורגלנד מקבל. הנה בא כדור. קייסי ברייטר מרחף. אין טיסות? מי אמר שאין טיסות? שני שחקנים פשוט קייסי ברייטר הצליח. והנה עוד איבוד כדור של טל דן. מה קרה לו באז הזריקות עונשין? ברייטר. בום! קייסי ברייטר. או אם תרצו קייסי פרדטור. שחקנים של נס ציונה. הוא הבין מההתחלה לאן זה הולך. בום! נגלה. הנה פטריק מילר, אנגולה, בחזרה למילר, קודם כל ממהר לעבור את החצי, נותן לנמרוד לוי, לשלוש, נמרוד לוי, כן! נמרוד לוי, שלוש נקודות עם הקש! גדולות גדולות שלו, בעיתון של נסיונה עם 69 כדור חוצה, מרקל, בראון לא שם את זה, עוד כדור חוזר, בראון, וואו! יש לנו מהלך שבוע! מאוד זווית אתם רוצים? קבלו! רגלנד, מייקל בראון! יפה, יפה. שבע נקודות יתרון. אנגולה לשלוש, עם עבירה! בראון אנגולה עם שלשה גדולה וגם הולך לקו העונשין! איזה כדור! בראון אנגולה! בום! מה עושה קייסי פרייטר? ארבע שניות, פרייטר ייקח כאן את השלושה, הוא נכנס מול לימונת קייסי פרייטר, סל ועבירה! זה קייסי פרייטר, הפרדטור של הפועל אילת, בדרך לנצח את המשחק הזה, 89-84, אילת יוצאת עם ניצחון מנס ציונה, וזו פעם חמישית העונה שהפועל אילת מנצחת את...